אחת ההשפעות של הקורונה בשנה האחרונה היא המודעות והרצון הגובר של צעירים ואנשים בעלי מקצוע ללמוד או לעשות הסבה למקצוע אחר. חלק מהמקצועות האלה קשורים בנתינה ואקשן וסיפוק ותחושת שליחות. מה עונה על הכל? תחשבו, סיעוד. הנה פרופסור אורלי תורן, פרופסור לסיעוד בקריה האקדמית אונו. באמת אתמול ראינו סיקור בחדשות שיש הרבה מאוד אנשים שמתפטרים בתקופה הזאת. ופונים למקצוע חדש. אז אולי קודם כל נגדיר מהו... קודם כל נגיד שלום. קודם כל בואו אלינו. אלן. קודם כל נגיד שלום. כיף להיות פה. ותודה. ודבר שני, נדייק רגע מהו מקצוע הסיעוד. אנחנו משתמשים במילה שהיא שגורה בפי כל, ולפעמים עושים לעוול. יש סיעוד, יש עובדי סיעוד, שהם עובדים שמטפלים בעיקר באנשים קשישים, כאשר אנחנו מדברים על לימודי סיעוד, אנחנו מדברים על לימודים של להיות אח או אחות מוסמכים, זה לימודים אקדמיים שנעשים, נמשכים במשך 4 שנים, ובעצם זו קריירה, זה long lasting קריירה. מה הקריירה? מה הג'וב הנפוץ שיוצא מזה? הג'וב הנפוץ זה להיות אח או אחות מוסמכים, ראינו בתקופת הקורונה את האנשים מוחאים כפיים במרפסות לאנשים, וראינו את האחים והאחיות המדהימים והמקסימים שלנו. זאת אומרת, אחיות כמו ישראל, אחות בבית חולים, מיון וכאלה? יש אחות בבית חולים, יש אחות בקהילה, יש אחות שמטפלת באנשים לפני שהם מפתחים איזושהי מחלה, יש אחיות בטיפות החלב, יש הרבה מאוד אחיות שהן מנהלות, שאתם אפילו לא יודעים שיש להם כותרת של אחות, ויש אחיות שהן אחיות אקדמיות, כמוני למשל, שעשו קריירה, גם קריירה ניהולית וגם קריירה אקדמית, ורכשו הרבה מאוד השכלה בתחום הרפואי והסיעודי. מה גרם למקצוע להיות כל כך פופולרי היום? אני חושבת שקודם כל הוא קיבל חשיפה. יש בשנים האחרונות טרנד, לא רק בזמן הקורונה, או הרבה לפני הקורונה, טרנד של אנשים שהולכים ללמוד, ויש לנו כאן משפטן בסגל, הולכים ללמוד קריירות שהם חושבים שיהיו להם טובות, כמו ראיית חשבון, אדריכלות, משפטים, ואנחנו רואים את האנשים האלה אחרי מספר שנים, באים ואומרים, זה לא מה שרציתי, אני לא רוצה דוחות אקסל, אני לא רוצה לקרוא כל מיני מסמכים, אני רוצה לגעת, אני רוצה לתמוך, אני רוצה לחזור הביתה ולהרגיש משמעותי. להרגיש משמעותי זה להיות אחות ליד מטופלים, איפה שלא יהיה, זה יכול להיות בחדר לידה, זה יכול להיות בפגייה, זה יכול להיות עם הזקן במחלקות גריאטריות, זה יכול להיות בכל מקום שהוא. המקצוע הזה הוא מקצוע שנותן ומפתח גם את החלק האישי וגם את החלק, גם את החלק המקצועי והמשפיע בכל המדינה ובכל העולם בעצם. זה גם מקצוע שאנשים מרגישים שברגע שאתה לומד, אתה יכול לעשות אותו בכל מקום. ואני יכולה היום להיות אחות שהיא אחות טיפול נמרץ, ובעוד מספר שנים ארצה לעשות איזשהו שינוי, אני יכולה להיות אחות מילדת, אחות שמטפלת בפגים, אחות שמטפלת בזקנים, או לעשות שינויים שונים במהלך הקריירה, ובעצם ההשכלה הבסיסית הראשונית שאנחנו נותנים במסגרת הלימודים, יכולה לאפשר פיתוח מקצועי לקריירה שהיא קריירה של 30 ו-40 שנה, בלי להיות משועממים. אם שמעתי אותך עכשיו והחלטתי שאני בעניין ואני רוצה להיות סטודנטית לסיעוד, בואי אלינו. באיזה קריטריונים אני צריכה לעמוד? את צריכה לעמוד בקריטריונים שהם קריטריוני בסיס, כשכל אוניברסיטה יש לה את הקריטריונים הספציפיים שלה, אבל בטח צריך תעודת בגרות ברמה גבוהה, צריך לפחות פסיכומטרי של 520 ורמה רמת אנגלית שתאפשר קריאה של חומר בסיס, כי רוב החלק הרפואי שאנחנו קוראים הוא באנגלית. ולא לפחד ממחטים, או מדם, נכון, או מפה, או מכאן. אבל מכאן. אנחנו נכון, גם חולים, בריאות. ואנחנו גם נותנים את הכתפיים שלנו, אז אנחנו okay. גם מזריקים וגם מוזרקים. האם אפשר לבלות את 4 שנים האלה בלימודים מבלי להידרש לפעולות כירורגיות, רפואיות, נוזלי גוף?
ארבע שנים צריך ללמוד את המיומנויות הבסיסיות. אנחנו מלמדים בחוג שלנו את המיומנויות הבסיסיות ומתרגלים ומתרחשים על בובות שהן בובות מאוד מתוחכמות. יש לנו זרועות ויש לנו טוסיקים ויש לנו כל מיני דברים שאנשים, אנחנו לא צריכים להזריק על האנשים, על האנשים. רגע, עוד מילה אחת. משפט, יש גם אחיות שבסופם של הלימודים לא צריכות להזריק שום דבר, זה אחיות הפסיכיאטריות או אחיות בריאות הציבור, שמה שהן צריכות זה לדבר. ולדבר עם אנשים ולתמוך באנשים. פרופסור אורלי טורן, תודה רבה. קריה אקדמית אונו, תודה רבה על הדברים האלה. תודה.